שלום לכם צופים יקרים. עם ישראל נמצא כעת בצרה, וכפי שכולנו יודעים, עם ישראל זו נשמה אחת. וכשבנשמה אחת ובגוף אחד, כשיש כאב במקום אחד, הכאב משפיע ומקרין על כל הגוף. ואנחנו מתפללים ואומרים בתפילת שחרית, כשקוראים את התורה פעמיים בשבוע, אחינו כל בית ישראל, הנצונים בצרה ובשביה, המקום ירחם עליהם ויוציאה מאפלה לאורה משיעבוד לגאולה. עם ישראל כעת חוזר שוב ושוב לאותם מתקפות, בפרט עכשיו אנחנו מצאים אחינו, בני ישראל, יושבי הדרום, ממש הדרום כשזה כבר עם נטייה חזקה מאוד לכיוון המרכז, כשאנשים נמצאים במצוקה, אין להם מנוחה של רגע, לא שינה, לא אכילה, רגע ורגע רצים מיד להזקה, מהזקה להזקה, הדברים הם לא פשוטים, ואנחנו יודעים שיוצאים למלחמה, מלחמה זה לא דבר פשוט. ולכן כשאנחנו נמצאים כעת ומתאחדים, כפי שכולנו יודעים, כשבשעת מלחמה אין פוליטיקה, אין חלוקה מגזרית, טילי הגרד או הקסאמים לא מבחינים בין אשכנזי לספרדי, בין דתי לחילוני, בין תימני לעיראקי, אלא הם רוצים לפגוע בכל אדם ואדם שנמצא. ולכן כשאנחנו כיהודים אמונים, אנחנו צריכים לזכור את הדבר הראשון, שלעיתים הקדוש ברוך הוא שולח אלינו צרות בשביל לאחד אותנו. ולמה אני אומר את זה? כי כתוב שאמן הרשע היה צורר היהודים. מה פירוש צורר היהודים? מלשון צרור מפתחות. כמו צרור מפתחות, כך הוא העם היהודי. העם היהודי, כשיש לו צרות, הוא מתאחד. מה אפשר לעשות? לצערנו, זה מה שאנחנו רואים. כשיש צרה, אז השכנים נפגשים במקלט. אותם שכנים שלא דיברו כל הזמן, אין להם ברירה, הם נפגשים במקלט. ולעיתים נוצר איזשהו מין כימיה מסוימת שלא הייתה עד היום. הצרה מאחדת אותם. עם ישראל מתאחד לצערנו רק בצרות, אבל כשטוב לו, שהכל בסדר, שוכחים את הכל וחוזרים בחזרה לריב, הנה כעת לא מדברים פוליטיקה, הנה כעת אנחנו שומעים, יש איזה קונצנזוס מסוים בעם ישראל, אבל לצערנו אנחנו יודעים שזה זמני, זה זמני לצערנו. ולכן עלינו לחשוב קודם כל את הדבר הראשון, אם אנחנו מתאחדים בזמן של מלחמה, למה שלא נתאחד בזמן של שלום? כמו שאומר את זה רבי מאיר שפירא מלובלין, הוא אומר את זה בקשר לחזון אחרית הימים. אנחנו יודעים שיש חזון אחרית הימים, וגר זאב עם כבש, וגדי עם נמר ירבץ, ותשב קלה עם חמותה ותפצח איתה גרעינים. אנחנו יודעים שזה יהיה את חזון של אחרית הימים. שאל רבי מאיר שפירא מלובלין, הוא אומר, אני לא מבין, זה הרי קרה גם בתיבת נוח. בתיבת נוח היו שמה גם נמר, וגם גדי, וגם זאב, וגם כבש. אז מה אנחנו מדברים על חזון אחרית הימים? זה כבר קרה בהיסטוריה. אומר מאיר שפירא מלובלין, יסוד גדול. אומר מאיר שפירא, כשיש מבול בחוץ, זה לא חוכמה שכולם מסתדרים. החוכמה היא, כשיש זמני רוגע, אז נראה אם אנשים מסתדרים. כשיש מבול בחוץ, ודאי שכולם מסתדרים. יש לנו ברירה? השאלה אם נוכל לקחת את התובנה הזו, את האחדות שקיימת כעת בעם, ולמסד אותה ולהפוך אותה באמת למשהו ממשי, שלא נצטרך צרות, שלא נצטרך להגיע למצב הזה שהצרות יאחדו אותנו, אלא דווקא בזמנים של שלום. זאת חוכמה. חזון אחרית הימים מדבר על זמן של שלום, ואז גר זאב עם כבש ונמר עם גדי ירבץ, אז זאת החוכמה, זאת חוכמה לא פשוטה. ולכן בזמנים האלו, כשעם ישראל נתון בצרה, וזה לא פשוט, ודם ישראל נשפך כמים, דבר ראשון שקודם כל יהודי באשר הוא, באיזה מקום שהוא נמצא, אם אתה נמצא באזור המרכז ואם באזור הצפון, אל תשב בשקט וברוגע ותגיד, אחריכם יצאו למלחמה ואתם תשבו ברוגע, איש תחת גפנו ותחת תאנתו. כולנו יחידה אחת, כולנו יחידה אחת. וממילא, אם האחים שלנו נמצאים בדרום ונמצאים בצרה ובשביה, עלינו להשתתף בצערם, עלינו להתפלל עליהם, להתפלל שיצאו מהר מצרה לרווחה, שיוכלו תושבי שדרות ותושבי אשקלון ותושבי אשדוד ותושבי באר שבע ותושבי חבל חיש וכל האזור הזה ותושבי חבל עזה, שיוכלו לשבת בביתם ברוגע. אנחנו לא מבקשים הרבה. אנחנו רואים עד כמה הדבר הזה נראה, נשמע נורא, שאומות העולם לא מבינים את הדבר הזה. מה מבקשים? אנחנו מבקשים לשבת ברוגע, שילד לא יצטרך לקום באמצע הלילה מפחדים נוראים, מבחיות, ולאחר מכן שהשם ישמור ויציל מאסונות. לכן עלינו קודם כל להתפלל, להתאחד. אלו שני מסרים בסיסיים שעלינו לקחת את זה לתשומת ליבנו. להתאחד ולהתפלל, שיהיה אכפת לנו מעם ישראל. ואל תגיד שלום עליי נפשי, כי כולנו יודעים שאם חס וחלילה תיפתח גם מצפון הרעה, מי יודע מה שיכול לקרוא אם לא תהיה מלחמה כוללת. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? מה המסר הרוחני?
אני לא נביא, ואני גם לא בן נביא. ואין לנו נביאים בדור הזה. אלא מה אנחנו יודעים? מה שחזל נתנו לנו כמורשת. כשיש מצבי מצוקה, חזל מלימדו אותנו שהמצבי המצוקה זה איתות משמיים. שהאיתות הזה בא לומר לנו להתעורר, לא לשבת שענן. אז אנשי הצבא ואנשים, אנשי הביטחון עושים את עבודתם נאמנה, והיא רצון שלא טיפול שערה משערת ראשם, ויצליחו במלחמה, וימגרו את אויבינו מכה אחת ולתמיד. זה תפילתנו שיצליחו וישובו בשלום. אבל אנחנו, כל אחד מאיתנו שנמצא בביתו, מה כתוב בחזל מפנימה הדבר הזה נעשה? יש הרבה מאוד סיבות. את הדברים האלה אנחנו לא ממציאים, זה כתוב בחזל. אבל אנחנו יודעים למשל שכתוב, לא נבראו רעמים אלא לפשט הקמומיות שבלב. כלומר, רעם, שיש איזה בומבה, בומבה היא מזעזעת את האדם. כשיש איזה בומבה או קול חזק, קול עוצמתי, זה בא לנער קצת את האדם. הקדוש ברוך הוא בא לנער אותנו, בורא עולם בא לנער אותנו. לא בגלל שהוא רוצה לנער אותנו בצורה הזו, אבל לפעמים אין ברירה, האדם פשוט נרדם, וזו הדרך היחידה לנער אותו, זה דרך איזשהו מצב לא פשוט. מתוך מטרה שאדם יבין שזה אמצעי כדי להביא אותו למטרה. עם ישראל צריך בזמן הזה להתעורר. יש הרבה מאוד דברים שכל אחד מאיתנו צריך להתעורר. אני חשבתי להתמקד בנקודה אחת, מתוך מכלול של נקודות, מה שכתוב בחז"ל, שאחד מהדברים שאדם יכול להתעורר בזמן של צרה ומצוקה, זה להתחזק באמונה. המושג של להתחזק באמונה. מה זה אמונה? אמונה זה משורש אמון. כמה אמון יש לך בבורא עולם? כשאדם נמצא לפעמים בצרה ומצוקה, זה הצרה עצמה מובילה אותו להתחזק באמונה. מה הפירוש? נסביר את זה. יש סגולה ידועה של הגאון רב חיים מוולוז'ין. הגאון הקדוש רב חיים מוולוז'ין, שחי לפני קרוב ל-200 שנה, תלמידו של הגאון מווילנה, קודש הקודשים שרף ומלאך היה רבי חיים מוולוז'ין, חיבר את הספר הקדוש בקבלה שנקרא נפש החיים. הוא כתב סגולה שבעת צרה של האדם, אם אדם נמצא במצב שבו הוא מרגיש שקלו כל הקיצים, שאין כבר מה לעשות, ישנה סגולה שיכולה להוציא אותו, וקראתי לו מזמן ספר עם שני חלקים, שהספר הזה מספר סיפורים מדהימים על אנשים שהשתמשו בסגולה הזאת. מה הסגולה שרב חיים מוולוז'ין מלמד אותנו? הסגולה אומרת לנו כך, כשאדם נמצא בצרה ומצוקה, אם הוא באותו רגע סוגר את עיניו ומתעמק במחשבה אחת של אין עוד מלבדו, ולא מסיח דעת מהקדוש ברוך הוא, מרוכז ב-100% שאנחנו תלויים אך ורק בידיים של בורא עולם, לא בידיים של אף אחד אחר, לא שום אדם אחר, אין אדם בעולם שיכול כעת להציל אותי, רק אתה הקדוש ברוך הוא, להתעמק ולא להסיח את הדעת, שהוא פשוט מתעלם מכל העולם, וכל כולו מרוכז ב-100% מהאצבעות של הרגליים ועד השערות של הראש, אין עוד מלבדו, אין אף אחד אחר חוץ מהקדוש ברוך הוא, הוא יכול לצאת מהצרות ומהקשיים הכי גדולים שיש. אני אספר לכם סיפור אחד שאני שמעת אותו אישית מפי אדם ששמע את זה מפי בעל המעשה. והסיפור היה כך, אחד מבוגרי ערכים בסמינרים של ערכים, שהוא רופא במחלקה הנוראה ביותר, מחלקת אונקולוגיה, באחד מבתי החולים המרכזיים ביותר בארץ. הוא רופא בכיר שמה, שמתעסק עם המחלה הנורא הזו, דרך טיפולים כימותרפיים קשים מאוד. הוא רואה את המראות, ולצערנו גם את המוות שנמצא שמה, שלא נדע מצרות, שאף אחד לא יצטרך להגיע למקום הזה. וכך הוא מספר מה גרם לו לחזור בתשובה. הוא מספר כך, הוא היה יהודי שאינו שומר תורה ומצוות, כשיצא למסע לפולין, וכשהם הגיעו לפולין, הם הגיעו שם למחנות ההשמדה. נסו יחד בקבוצה עם ניצולי שואה. והיה שם ניצול שואה, שבא לדבר בפניהם. ואז הוא הגיע למקום ממש ליד תאי הגזים. והוא אמר, אני רוצה פה לברך ברוך שעשה לי נס במקום הזה, בתאי הגזים. הוא אומר, אני ניצול מתאי הגזים. וכולם פתחו את עיניהם ואמרו, על זה עוד לא שמענו. אנחנו שמענו אנשים שניצולו מלהגיע לתאי הגזים, אבל מתוך תאי הגזים? לא שמענו שיצאו משם חיים? ואז הוא מספר להם סיפור מדהים, פשוט מדהים. הוא אומר, היינו קבוצה של בחורים דתיים,
שלצערנו כמוצר של כל עם ישראל, ששישה מיליון לא צריכים לעבור בתאי הגזים ובעוד סוגי מיטות משונות ונוראיות של הנאצים הארורים יימח שמם וזכרם. והוא אומר, ושם אנחנו נכנסנו בסופו של דבר, הכניסו אותנו לתוך תאי הגזים, וסגרו את הדלת, ואנחנו ידענו בדיוק מה הולך להיות פה. ומפתחי התקרה יש שם הפתחים שמשם הם הכניסו את הגז הציקלון. ואז הוא מספר, שעמדנו ליד הדלת ואמרנו לעצמנו, בואו נתפלל ונבקש רחמי שמיים שניצא מפה. אז היה ויכוח בין הקבוצה, כי עד שהם פתחו את הפחיות, את אותם פחיות של גז הציקלון, לוקח קצת זמן. היה ויכוח האם לומר וידוי או לומר תהילים. קבוצה אחת אמרה, כבר אין מה לבקש רחמים כי הדלתות של תאי הגזים נסגרו. אין מה לבקש רחמים. כתוב אפילו חרב חדה מונחת על הצווארו של האדם, אל יתייאש מן הרחמים. אז אמר שם אחד, הכוונה היא שיש חרב חדה מונחת על צווארו של האדם. אבל אם היא כבר בתוך צווארו, אז תגיד וידוי. אבל חלק מאיתנו אמרו, החרב היא עוד לא בתוך הצוואר, היא על הצוואר. הדלתות נסגרו, אבל עוד לא פתחו את הפחיות של הגז הציקלון. אז בואו נתפלל ונבקש רחמים. ואומר, מה שקרה, התפצלנו. קבוצה אחת נכנסה לתוך שהיו בתוך האולם הזה, למרכז האולם, והם אמרו שם וידוי, ואנחנו עמדנו ליד הדלת ואמרנו פרקי תהילים, מזעקות ריבונו של עולם, אנא השם הושיענה, תוציא אותנו מפה. והנה קרה את הלא יאומן. הדלתות נפתחו. מה התברר? דבר מדהים. באותו רגע שהם אמרו שם את התהילים, הגיעה מסעית עם שקיות מלט, עם שקי מלט. מסעית עם שקי מלט. הבעיה שאת הכוח אדם שנמצא שם כעת הכניסו לתאי הגזים, ועוד לא הגיע הרכבת עם כוח אדם הבא. אז אמרו מה עושים? אמרו מכיוון שעוד לא פתחנו את פחיות הגז, נפתח את הדלת, אלה שנמצאים, הצעירים ליד הדלת, אותם ניקח לרוקן את המסעית מסקי המלט ולהרוג אותם, תמיד יש זמן. בסופו של דבר הוא הוציא אותם קציני הנאצים, קציני אסס, אותם אנשים, הם לא אנשים, מפלצות אדם, אותם נאצים מארורים, תפסו את הקבוצה הראשונה שהייתה ליד הדלת, הוציאו אותם החוצה, וסגרו את הדלת, ומיד אפילו את הפחיות גז הציקלון, ואותם יהודים נשמתם עלתה לגנזי מרומים, מאותם יהודים קדושים, שהשם ינקום דמם. אבל הקבוצה שיצאה החוצה ביניהם, היה אותו יהודי זקן שסיפר שהוא היה בין הקבוצה של אלה שאמרו תהילים. הוא אמר, אני ניצולתי מתוך תאי הגזים. לא מלהגיע, אלא מתוך תאי הגזים הוציאו אותנו, ועל זה אני מודה ברוך שעשה לי נס במקום הזה. אותו יהודי שהזין, והוא שומע את אותו יהודי ניצול שואה, שאומר לו כך אותו יהודי, תדע לך דבר אחד, לפעמים מגיע מצב מסוים שבו האדם מבין שאין לו על מי להישען. מה הפירוש? שהוא מגיע למצב שכבר אין על מי להישען, פשוט אין על מי. למה? כי פשוט מאוד מבחינה טכנית, באים אנשים ואומרים, אנחנו את שלנו עשינו. זה יכול לקרוא במצב שלו עלינו קריסת מערכות. מצב מסוים שנקרא מצב אנוש, הרופאים נלחמים להציל את חייו, עשו את הכל ואומרים, אנחנו את שלנו עשינו, מרגע זה תתפללו. הוא אומר, זה הזמן להתפלל. ולמה? כולנו מכירים את השיר, אנחנו ממינים בני ממינים, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. מאיפה זה לקוח? ממשנה במסכת סוטה, שהמשנה מתארת את הזמן של ביאת משיח צדקנו. והמשנה מתארת ממש להפליא, כמו מה שקורה אצלנו מדור. פני הדור כפני הכלב, העולם, היוקר יאמיר, הרבה מאוד דברים שממש מתארים את המצב אחד לאחד למצב שלנו. ושם כתוב שבסוף נגיע למצב שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. חשבתי לעצמי, למה אומרים אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים? להשתמש בלשון שלילית. אפשר להשתמש בלשון חיובית. יש לנו על מי להישען, על אבינו שבשמיים. אלא התשובה היא, שכדי להגיע ליש לנו, אנחנו צריכים להגיע לאין לנו. אם אנחנו חושבים שאנחנו מאמינים בצהל, אנחנו מאמינים בצהל, במנותק חס וחלילה מהקדוש ברוך הוא, אוי ואבוי לנו. כבר אנחנו מצאים למעלה מ-60 שנה במדינה שלנו, עם הצבא מהצבאות המשוכללים ביותר בעולם, ואין שקט ורוגע. מה שיש את זה לכל אוקראיני פשוט, לכל הולנדי, שיושב בארצו מבלי פחד, אף אחד לא רודף אותו, יכול לשבת לעשות מה שהוא רוצה, אין לנו את הדבר הבסיסי, אין שקט בארץ הזו. עם כל הכיפת ברזל וטילי החץ והקור האטומי שיש לנו והמטוסי ה-F-16 והצבא המיומן ביותר בעולם,
תכלס, תבדוק את המציאות, תתפוס את השור בקרנב, אין לנו שקט פה במדינה הזאת. אין מה לעשות. יש לנו את האיום האיראני הכולל על כל מדינת ישראל. יש לנו את החיזבאללה מצד הצפון, ואת החמאס מצד דרום, וכל כולנו נמצאים בסכנה אחרי כל כך הרבה שנים של המדינה, ואין לנו שקט. אין לנו שקט. כך שאם האדם חושב שאפשר לסמוך על הצבא בלבד, במנותק מהקדוש ברוך הוא, אוי ואבוי לנו. אם אנחנו נראה, כשהצבא, שהצבא הגנה לישראל, הוא מקבל את כוחו ויונק את כוחו מהתורה הקדושה, מהקדוש ברוך הוא, אז אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להתייחס למוקד הכוח שזה הקדוש ברוך הוא. ולכן, אנחנו צריכים להגיע למצב הזה שבו אנחנו יודעים, שבו לפעמים אדם מגיע לאיזשהו בירור מוחלט שבאמת אין לו על מי להישען, שאין לו, כבר לא נשאר לו על מי להישען, אז הוא מגיע לבירור האמיתי של אין עוד מלבדו. את זה צריכים להגיע. אומר רב חיים מוולוז'ין, שאם אנחנו נגיע למצב הזה, שבו האדם מגיע ומבין שאף אחד לא יכול לעזור לו, רק הקדוש ברוך הוא בלבד, ולהתמקד ולהתרכז, אין עוד מלבדו, מלבדו של הקדוש ברוך הוא, אין אף אחד אחר בעולם, רק הוא, ולהיות מונח בתוך הדבר הזה, הוא ינצל מהדברים הכי קשים שיש. ואותו אדם שהוא רופא במחלקה האונקולוגית, באחד מבתי החולים בארץ, כשהוא שמע את זה, זה עשה אצלו מהפך באישיות שלו, ובסופו של דבר הוא חקר את הנושא הזה, והוא ראה עד כמה שזה משפיע, וזה גרם לו בסופו של דבר לחזור בתשובה שלמה. הוא מספר שהוא רואה לפעמים מצב כזה, שהחולה כבר נמצא בקריסת מערכות, אין לרופאים מה לעשות. יוצא הרופא למשפחה ואומר, אני מצטער, עשינו את כל מה שאנחנו יכולים, אין לנו מה לעשות. באותו רגע משפחה קורסת. ואז אני אומר להם, זה הזמן להתפלל, עכשיו זה הזמן להתפלל. כי בזמן הזה שגם הרופא הכי בכיר אומר לך, אין מה לעשות, אז אתה כל כולך יכול להישען על הקדוש ברוך הוא. כי היית צריך לעשות את זה קודם. אבל חשבת, הרופא הזה, התרופה הזאת, האיש הזה, בבוסטון, בבית חולים הזה, בטיפול הזה, פתאום אתה מבין שאין עוד שום דבר. אז אתה יכול להיכנס כל כולך לסגולה של רב חיים מוולוז'ין, שאין עוד מלבדו, של שיוויתי השם לנגדי תמיד. אין עוד שום דבר, ואז אתה יכול לחולל פלאות. והוא מספר שם סיפור מזעזע, שהיה שם ילד של אחד הרופאים, ילד של אחד הרופאים שחלה במחלה הנוראה, חלה בסרטן. אבא שלו היה רופא, ואבא שלו טיפל בילד הזה יחד עם הרופאים שעוסקים במחלקה. ואז נוצר, הגיע המצב שהילד היה בקריסת מערכות, והוא מספר, אותו איש, אותו רופא, ישבתי בחדר ונכנס האבא עם הילד שלו, הוא נכנס עם הילד שלו כשהוא בלי הכרה, והוא אומר לרופא, תקשיב טוב, לפי מה שאני רואה עכשיו, אמר אותו רופא, שהבן שלו נמצא בתהליך הידרדרות, וזה עניין של שעות, שלפי על פי דרך הטבע הוא ימות. הוא אומר, אני לא מסוגל, אמר אותו רופא, לראות את הבן שלו מת, הוא לא מסוגל. ואז הוא אמר לו, תשמור עליו אתה, ואם אתה רואה שזה קורה, שבסופו של דבר נשמתו תעלה לגזי מרומים, לאחר שזה יקרה, תתקשר אליי, אני לא יכול לראות את זה. מבחינת כמו שהגר אמרה על הבן של הישמעאל, אל ארא במות בני. ואז הוא מספר, הוא רואה ילד קטן, תינוק בן שנתיים, שנמצא בקריסת מערכות, בלי הכרה, לא מתפקד כולו, ונראה והמצב והלחץ הדם שלו יורד ויורד. הוא אומר, פרצתי בבכי ואמרתי, ריבונו של עולם, ילד שלך נמצא פה במצב הנורא הזה, הילד הזה, אבא שלו כבר עזב אותו, אבא שלו לא יכול לראות את זה, אז אתה ריבונו של עולם יכול לראות את זה? תציל את הילד הזה. הוא אומר, בכיתי כמו שלא בכיתי אף פעם, קראתי את הרקיעים, זעקתי זעקות מתוך המשרד שלי בחדר, בתוך המחלקה האונקולוגית, ריבונו של עולם, תציל את הילד הזה. הוא אומר, זעקתי, החיות נכנסו, שאלו מה קרה פה, ופתאום הם רואים שאדם חוזר לו לפנים, הצבע חוזר לו לפנים, והילד הזה התחיל תהליך שיקומי, לאט לאט הוא חזר לעצמו, ובסופו של דבר כיום הילד הזה בריא. הוא אומר, לא פעם ולא פעמיים ראיתי את הדבר הזה, כשדווקא כשמגיע הזמן הכי נורא שיש, זה הזמן להפעיל את הסגולה הזאת, להפעיל את הסגולה ולזכור ולדעת שאין עוד מלבדו. זה סגולה שכל אחד מאיתנו צריך לדעת את זה, ולפעמים האדם חייב להגיע לשעת האפס, כי אז הוא נזכר, כי את זה אנחנו רואים את התופעה הזאת. יש אנשים שמתנהגים בהתנהגות היומיומית שלהם, שמפנים עורף לתורה, מחללים שבת, לא אוכלים כשר, אפילו צוחקים ובזים לתורה.
לא צוחקים על הרבנים וצוחקים על התפילה ובזים להכל. אבל שפתאום מגיע מצב נורא, שמישהו מבני המשפחה שלהם חולה, שמישהו מבני המשפחה שלהם נמצא במצב קשה, פתאום הם חוזרים לספר התהילים ולתפילה. מה קורה פה? תגיד לי מה? אם יש הקדוש ברוך הוא, אז הוא נמצא כל הזמן, בין אם הוא חולה, בין אם הוא בריא. אז מה קרה? אבל לפעמים כנראה מתברר שאין ברירה, שעד שבן אדם לא מגיע לשעת האפס, הוא לא נזכר בזה. אלא רק כשהוא מגיע לשעת האפס, אז הוא מבין דבר אחד, שברגע אחד הוא מסתכל לחיים ממבט אחרת, ממבט אחר לגמרי, הוא פתאום קולט את הנקודה הזו, שיש בורא לעולם, והוא היחידי שיכול להציל. אם אדם מתרכז ב-100% של ריכוז, הוא יכול לעבור את המשוכות הקשות ביותר שיש. הרב מבריסק, הרב סולובייצ'יק, שהם היו צריכים לברוח בשואה, לברוח את אחד המקומות ששם עמדו, שם היה שם פטרול של חיילים גרמנים, וכל מי שעבר את הגבול נורא, והם עברו שם עם הילדים הקטנים בשחת הלילה, ואמר הרב מבריסק, עכשיו אתם עוצמים את העיניים ומתנקזים בסגולה של רב חיים מוולוז'ין, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא, במלוא העוצמה. הוא אמר להם לא להפסיק לחשוב, וככה הם עברו, ופתאום הם רואים שיש תאורה לכיוונם, הם הבינו שרואים אותם. אז הרב מבריסק אמר להם, מישהו הפסיק לחשוב, התברר שאחד מהילדים הפסיק לחשוב על זה, התחיל להסתכל ימינה, הוא אמר, חוזרים בחזרה לסגולה, וכך הם עברו את הגבול, מבלי ששערה משערות ראשם תיפול, והצליחו לעבור את הגבול, כי זאת הסגולה שרואים את זה בסופו של דבר, שהיא זאת שמצילה, כשבן אדם יודע שלכל כדור יש כתובת, ובסופו של דבר, אם לא מגיע לך למות, אז אדם לא ימות, ואם גם חס וחלילה מגיע לו למות, האדם יכול לקרוע את רוע הגזרה מכוח האמונה, כי אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים, שלא ימנע את עצמו מן הרחמים, אלא בזמן הזה ניתן להשתמש בסגולה הזאת. והאמת היא שצריך להשתמש בסגולה הזאת כל החיים. כי אדם צריך לחיות, צדיק באמונתו יחיה. צדיק באמונתו יחיה לחיות את האמונה בזמני הרוגע ובזמני המלחמה. אבל כשיש מלחמה וכשיש מצב קשה, עלינו כל אחד מאיתנו להיות שותף בדבר הזה, להיות חלק מהדבר הזה. כי זה בסופו של דבר מחזק את האמונה. כי אנחנו מקווים בעזרת השם שהמלחמה הזאת תסתיים כשבעזרת השם ידינו על העליונה. שהכוח של עם ישראל הוא זה שהכריע את הכוח של ישמעאל, שמגר את הכוח של ישמעאל, שבסופו של דבר יקבלו מכה אחת אפיים כל אלה שמציקים לעם ישראל. אבל זה דורש מאיתנו שאנחנו נתחזק באמונה, כי אם אנחנו נשים את הדברים על השולחן, אנחנו צריכים לזכור ולדעת, כעת מדובר כאן במאבק דתי, במאבק דתי, כי החמאס זה ארגון דתי, וכשמדברים בארגון דתי מדובר במתאבדים, מדובר באנשים שלא מחפשים רק נוחות, אלא המאבק הוא מאבק דתי. וזה השורשים שלו, כתוב בקבלה שהם נמצאים עוד כבר מאז המאבק בין יעקב לבין עשיו ובין יצחק לבין ישמעאל. זה נמצא משם. כי המאבק התחיל משם. בין יצחק לישמעאל. ישמעאל זה ישמעאל. כשיצחק אבינו חזר מעקדת יצחק, עטור תהילה, ואמר, אני עמדתי בניסיון הזה, אמר לו ישמעאל, עם כל הכבוד לך, אמנם עמדת בעקדת יצחק בניסיון והצלחת, אבל בפועל שורה תחתונה אפילו שריטה לא שרטו אותך. אבל מנגד אותי, מספר ישמעאל, עשו לי ברית מילה בגיל 13, וזאת ברית מילה בלי הרדמה, וסבלתי בשביל לקיים את מצוות ברית מילה. אומר הזוהר הקדוש, וי וי, אוי וי לטענה הזאת שישמעאל ישמע כל שאמר את הטענה הזאת. וכותב את זה רבי חיים ויטל, תלמידו של הארי הקדוש, הוא כותב כך, זה הפירוש בתהילים למנצח בקום עלינו אדם. מי זה האדם הזה? זה פרא אדם, שאנחנו ממש טרף לשיניהם. אבל אומר שם רב חיים ויטל, שהבירוע האחרון בעולם יתברר בין עם ישראל לישמעאל. ישמעאל ירצה לקדש שם שמיים, ואנחנו ירצה לקדש שם שמיים. כשהם יקדשו שם שמיים, שאצלהם יש שעיד את המושג הזה, למסור נפש למען הדת שלהם, אז אנחנו למעשה נמצאים בעמדה של חולשה. כשאנחנו נקדש שם שמיים, אז המטוטלת תזוז לכיווננו, והם ירדו למטה. יש כאן ויכוח דתי. העולם הערבי נהפך להיות פונדמנטליסטי, נהפך להיות דתי.
דתי, אין כמעט היום ערבים חילונים, לאט לאט הם מתמעטים, נוצר בסופו של דבר ויכוח אחד וברור, דת מול דת, דת האמת של עם ישראל מול דת השקר של ישמעאל ומוחמד וכל המאמינים שלו. הם מתרבים, הם גדלים, ויש להם איזה אמונה במה שהם חושבים, והם מוכנים למות עבור זה, הם מוכנים למות עבור זה. זו תופעה שלא הייתה עד היום, לא הייתה כזאת תופעה. אנחנו יודעים לאורך כל ההיסטוריה שהגויים רדפו אותנו, הם רדפו אותנו כשהם היו חזקים, הם אף פעם לא היו מוכנים למות עבור להרוג יהודים. כעת אנחנו רואים את המאבק שמוכנים למות עבור יהודים. למות כדי לא עבור יהודים, הפוך, חס וחלילה, למות וכדי להרוג יהודים חס ושלום. ואנחנו צריכים לזכור ולדעת שאנחנו צריכים לקדש שם שמיים, וכל אחד במקום שלו, לקדש שם שמיים, ששם שמיים יתאב על ידינו, יתאב הכוונה מלשון אהבה, שבסופו של דבר אנשים יראו אותנו וירצו להתחבר לאבינו שבשמיים. ולכן אני אומר, אחינו בני ישראל, שאתם יושבים כעת בדרום, אני רוצה לחזק את ידכם, שהקדוש ברוך הוא ישמור אתכם מכל צרה וצוקה, שאתם נמצאים כעת בחדר האטום, תזכרו את הסגולה הזאת. אנחנו מתפללים עליכם ואתם תתפללו מתוך המקום הזה. שאתם נמצאים יחד בבית בזמן המצוקה הזו, תתפללו, תתחזקו באמונה, תזכרו שבסופו של דבר הכוח נמצא בידיים של בורא עולם, ואנחנו ילדים אהובים של השם יתברך. לא להתייאש, עם ישראל עבר המון צרות והוא יעבור גם את הקושי הזה, כי אנחנו נמצאים ממש ממש קרובים לשעת הגאולה, ולכן זה הזמן להתחזק במושג של אמונה, להתחזק במושג הזה, להאמין בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא רוצה שבסופו של דבר נחזור אליו, ולפעמים אנחנו שוכחים את זה, אז צריכים לנער אותנו כדי שלא נשכח ונזכור את זה שיש לנו ייעוד, כי ליהודים עם ה' יש ייעוד עם עין, יהודים צריכים להיות יהודים, הם צריכים להשפיע על העולם. וכאן לאור הלחימה בדרום, אז ארגון הידברות יוצא בחלוקת פרקי תהילים ארצית למען תושבי הדרום והצלחת חיילי צה"ל. אז לכן יש עניין, יש כדאי לחייג עכשיו למוקד הידברות ותיקחו חלק בקריאת פרקי התהילים, תהילים נגד טילים, למען עם ישראל. המספר הטלפון להתקשר לקחת עוד פרק בספר התהילים, המספר הטלפון הוא 073-222-1222. שוב אני חוזר, 073-222-1222. כולנו מתאחדים להצלחת עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שבעזרת השם אחינו כל בית ישראל הנמצאים בצרה ובשביה, המקום יוציא מצרה לבחה, מאפלה לאורה, משעיבוד לגאולה, שזה יהיה הישורת האחרונה שנצטרך לעבור מול ישמעאל. ואז בעזרת השם נזכה, כשהפעולה הזאת תסתיים בעזרת השם בהצלחה למען עם ישראל, נשוב אל הקדוש ברוך הוא, כי ידיו פתוחות לקבל שווים. פעולה הזאת בעמוד ענן, חשבתי לעצמי, הרי כתוב בפסוק, יותר נכון הבן שלי עורר אותי לכך, כתוב בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו, חוק נתן למו. כלומר, כשנתנו שם למבצע הזה בעמוד ענן, אז כדאי להמשיך לקרוא את הפסוק. זה פסוק בתהילים, ואומרים את זה לפני בקבלת שבת לפני לך דודי. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו, חוק נתן למו. מה זה שמרו עדותיו? שומרים את המצוות, שזה עדות לקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, חוק נתן למו. בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא ישמור אותנו, זה התפקיד שלנו, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שנשמע בשורות טובות, שנצא מהסיפור הזה בקרוב, וישובו כל התושבים לביתם, יוכלו לשבת בשלווה, איש תחת גפנו, תחת תנתו, וזה יחד עם ביאת משיח צדקנו, במהרה וימינו, אמן.